פסקה במאמר היא כמו קומה בבניין. לכל פסקה יש תפקיד וחשיבות בסדר הדברים של הטקסט. אם נבין כראוי את תפקיד הפסקה, מה היא בעצם אומרת לנו, מה התפקיד שלה בטקסט. נבין טוב יותר את הטקסט כולו. הרבה תלמידים שהכרתי שולטים באוצר מילים כשהם רואים אותו במילון. הם גם מסתדרים עם הבנה של משפטים בודדים, אבל קשה להם להגיע לשורה התחתונה כשמדובר על פסקאות. אז בשיעור היום נלמד כיצד לקרוא פסקאות. כיצד לאבד אותן, וכיצד לנו בהצלחה על שאלות פסקה. וכדי שתצליחו לפתור בקלות שאלות פסקה, נעבור ביחד על שלושת שלבי easy way לפיצוח הפסקה. השיטה הזאת תעזור לכם לקרוא בצורה יותר מהירה ויותר מדויקת. נתחיל בניתוח משפט הפתיחה. המשפט הראשון בפסקה הוא קובע את הטון של כל הפסקה. הוא מיועד למסור לקורא מידע מאוד חשוב על מה הפסקה מדברת, מהו הנושא המרכזי בה, אם זה מאמר דעה משפט הפתיחה יכול לתמצת בשבילנו את הטיעון המרכזי בפסקה. בואו נקרא כאן את משפט הפתיחה. If you need an app, Jane Hoskins, a 9 year old can build it. עכשיו נשאל את עצמנו, מה אנחנו מבינים מהמשפט? מה היינו מצפים לקרוא בהמשך הפסקה? כאן אנחנו מבינים שמדובר על ילדה בת 9 שבונה אפליקציות. לומר את האמת? אני כבר סקרן. על מה השלב הראשון בעצם עונה לנו? ולרוב יענה לנו על שאלות מהו נושא הפסקה What is the subject of this paragraph? או What does this paragraph discuss? אם יש לנו מגבלת זמן, ובינינו יש לנו מגבלת זמן, אנחנו צריכים לענות מהו נושא הפסקה, לעתים נוכל להסתפק במשפט הפתיחה כדי לענות. שלב שני, סימון והדגשת נקודות מפתח בפסקה. נמשיך לקרוא את הפסקה עד לסיומה. אבל תוך כדי שאנחנו מדגישים לעצמנו פרטים, מילות קישור, כולל, התאמה וניגוד, זמנים, דוגמאות. נסתכל עכשיו בטקסט. When I first got my iPad, she built her first two apps with her younger sister in mind. נמשיך? Smartkins Animals, ואחרי זה Smartkins Rainbow. כאן למשל, אנחנו מבינים שהפסקה מספרת לנו כיצד ג'יין התחילה לפתח אפליקציות. נשים לב למילה. ומה היו האפליקציות הראשונות שהיא פיתחה? נזהה את שמות האפליקציות שמתחילות באות גדולה. אלו הפרטים שבעצם סביר להניח שישאלו אותנו עליהם. בדיוק אותם נרצה לסמן. השלב השני הוא חלק מהותי מהבנת הפסקה. הוא יעזור לנו לענות בקלות על שאלות בסגנון. According to the first paragraph, בהתאם לפסקה הראשונה. or it can be inferred from the first paragraph that, ניתן להסיק מהפסקה הראשונה ש... נמשיך לשלב השלישי, עיבוד הפסקה ביחס לכלל הטקסט. בשלב הזה בעצם סיימנו כבר לקרוא את הפסקה. עכשיו נבצע עיבוד שלה. נשאל את עצמנו, מה אנחנו מבינים מהפסקה? איך היא מתקשרת למה שקראנו עד עכשיו? ומה אנחנו מצבים לקרוא בהמשך לזה? אז בגדול, מהפסקה הזו אנחנו מבינים שמדובר על ילדה מוכשרת מאוסטרליה שלימדה את עצמה כיצד לתכנת. ומתוך מחשבה על אחותה הקטנה היא פיתחה שתי אפליקציות. מה שהיינו מצבים לקרוא בהמשך או על ההכרה שהיא קיבלה, דברים מיוחדים שהיא עושה בהמשך, אולי גם אתגרים עתידיים. שימו לב, זה לא באמת חשוב אם צדקנו או לא לגבי המשך המאמר. עצם העובדה שאנחנו מפעילים את המוח שלנו במחשבה על המידע שקראנו, מעמיקה את ההבנה שלנו ואת היכולת לפתור נכון את שאלות הפסקה. השלב הזה הוא החלק המסכם בהבנת הפסקה, והוא יעזור לנו לענות בקלות יחסית על שאלות מורכבות בסגנון. The second paragraph aims to, מטרת הפסקה השנייה היא The second paragraph demonstrates, מדגימה, contradicts, סותרת, או expands, מרחיבה in regards to the first paragraph, ביחס לפסקה הקודמת. השלב הזה גם משמעותי להבנת מכלול הטקסט. למה בעצם אנחנו צריכים אבל להשקיע זמן בעיבוד הטקסט? למה לא פשוט לרוץ בשיא המהירות ולפתור את השאלות? אז ככה מחקרים בתורת המבחנים מלמדים שמי שרץ לפתור שאלות לפני שהוא ביצע עיבוד של הטקסט, באחוזים גבוהים הוא גם נופל. אלו שלושת השלבים ב-easy way שלנו לפיצוח פסקה. אחד, ניתוח משפעת הפתיחה. שני, סימון והדגשת נקודות מפתח בפסקה. ושלישי, אחרון נכון חביב, עיבוד הפסקה ביחס לכלל הטקסט. עיבוד מוצלח של פסקאות הוא מפתח לקריאה טובה. הוא ישרת אתכם כשתקראו טקסטים מורכבים באקדמיה, ובאותה מידה כשתקראו ספר מתח טוב. מקווה שהשיעור הזה עזר לכם. נתראה בשיעורים הבאים, המון בהצלחה.